אתה תחגוג עם צ'ומפי. זה חשוב. שנה שעברה זה עבד מעולה ביחד. אני לא רוצה לחגוג עם צ'ומפי. הוא רוכב עליי. אתה תחגוג איתו. ככה כתוב בגאנט. זה מה שהחייל אמר? שאני רוכב עליו? תכלס צודק. בגלל זה גם חשוב שנחגוג ביחד. נשב על זה שלושתנו, נסגור את זה. עכשיו שהכל טוב, בואו נשתה לחיי זה. לא, לא, אחי, אני מרגיע עם האלכוהול. תביא לי. אני אשתה. פעם אחרונה שזה קורה. כן, פעם אחרונה. הלאה, קדימה לשלוות הישר מולדת.